parecía detectivo, pero que plumina se va, pillado no se va, a tener Haití de la casa con mi mamá, se va a casa de tipo más que cena, Haití era que tenía un chico, pero de ella que lo pidió, a yo de no, que plumina se va, a por más ir para ti, me está que no juzlar, que mala, יש כמה תקופות לילדים קטנים, אז נשמוע אותם בלילה והם בוכים, ידעו מה כצחל מולה, לתינוק ראשון. היה לנו רמקול מיוחד, והנחה למיטה שלו, וכל פעם בחר, קפצתי מהמיטה, והחום ארוך, שקיבל בחדר אחד לחדר השני, עם מסדרון באמצע. וזה עד כדי כך, הוא היה גם יוגע ברמקול, קפקתי מהמיטה, זה היה קשה, קשה מאוד, לא יצא לי לפני לו. לגדול עם אימא חירשת זה... האמת, כשאני חושב על זה, אני לא מכיר משהו אחר, אז... כאילו אימא שלי מאוד דואגת לי, מכינה לי אוכל, אימא מצוינת, באמת. היא דואגת לצרכים שלי, מאירה אותי בבוקר, היא מכינה לי אוכל כמו שאמרתי.
כשיש לי בעיה מסוימת, נגיד אני לא יודע מה לעשות בעבודה בבית ספר, אז היא מייעצת לי מה היא חושבת שמתאים. ובעיקרון אני לא, כמו שאמרתי, אני לא מכיר משהו אחר, אז אני לא יודע בעצם איך זה לגדול נגיד לאישה שהיא לא חירשת, אימא שלי. איך את מסתדרת ביום יום? מסתדרת ביום יום לניהל מחלקת אימהות ולפית השעות הקבועות לפי סדר יום קבוע. הכל בסדר גמור. שגרה? כן, שגרה. בגלל הסדר יום הקבוע את בסדר גמור. אם יש תקפילות מה שאני קבוע עם המנהל זה פריה משהו אחר. והתצפיות האלה, אני הבנתי שלפני כמה ימים בעצם היה לך תצפית שבעצם הייתה אמורה להכריע אם תישארי בבית ספר בתור מורה או לא. נכון. אז מה קרה עם זה? אז קודם כל, זה היה באמת מרות שאמרה לי אני בשבוע מצוין שלוש תצפיות בשיחות מצוע בין לבין פרונטי עד פחות בפור כעת פרונטי פחות הייתי באמת תקווה, והייתי צריכה פנה עם מערכת אור, פנה דירה, היו מאוד מאוד מיוחדים. זה מהמערך שיעור של פורים? פורים, שעשיתי ולא מפחד להגיע לזה. זה פרצוף? כן, פרצוף, כעת מחוקה מקוביות, ופה רואים את הפה בעיניים. מה זה? זה מוות של מכינה. למעלה, שאור הבא, הבא, אנחנו מתחילים עם פרחים של אבי. מה שאתה רואה פה, עשית את הפרחים האלו, מזנתים, ואני מפתחת. זה מאוד יפה. ופועדת את הפרח לפרחים, ויש להם את הפרח. וזה קל בשבילם להכנס. זה כאילו לאביב? זה לאביב. זה משהו שרציתי לעשות פנים. אתה רוצה לשתות מים? בן, לשתות מים. בן, תשתי מים. את לא רוצה, אתה. אופה, לא
חלומות של אתמולים, שלהבות נרעדות, לא יכול כל החושך לחבות. על מצע שלכת החלומות מלחשים, רק פרחים